תחזיר את המיקרופון, בבקשה. רגע, יעקב, עדיין לא עבדתי די-ג'יי. טוב, נגיד... שיר, תשמעו גם קצת, לעילוי נשמת דוד בן גורדיה. תגיד כמה דברים, לעילוי נשמת המנוח. אפשר גם בלי מיקרופון. לא, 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 תשמעו גם אנשים. אני אשתיק עם שיר מיקרופון. טוב. אל תקרא אותה מידה. יש לך, אם אתה רוצה לשבת, אתה יכול. לא, אני יכול. אנחנו כל היום יושבים בישיבה. טוב, נגיד כמה דברים. ירושלת המנוח, מלך, זכה לחתן, בן תורה, בן פורת יוסף, השתתף בשיעורי תורה, אכפת לו מהכולל. תראו איזה חתן זכה. לפני 19 שנה, 20 שנה אולי, הזמנתי אותו אליי הביתה, עם ראש הכולל. שיחדתי אותם בקפה, את יעקב, החתן. שיחדתי אותם עם קפה והוגה, ואמרנו, חבר'ה, בואו נעשה משהו לדורות. מה? אני הייתי עושה יום שקורא תורה ביום העצמאות. ויעקב לקח על עצמו, אמר, אני לוקח את כל מה שקשור לגשמיות. כיבוד, אוכל, סעודה כיד המלך. וראש הכולל לקח את כל המימון של הרבנים, ואני לקחתי את האחריות על הרבנים לתאם איתם, ובאמת כבר מאז, שנה בשנה, יש יום שכולו תורה. בזכות הדבר הזה, אותו פסיק קטן, כל אחד מאיתנו יכול לעשות דבר לדורי דורות, תבינו, זה... הצלחה היא פה, אם אתה עושה את זה לשם שמיים, אפשר לעשות גם למנוח דבר שישמר. לא רק, תראו, מצד הכרת הטוב, כל הצאצאים צריכים לעשות משהו לנשמתו. הוא כבר לא יכול לעשות. אבל, כיוון שהוא זרה זרע, שתל שתיל, ויש לו תולדות, התולדות האלה יכולים לעזור לו. עכשיו, במתים חופשי, הוא פטור מהמצוות. אבל מצד הכרת הטוב, אנחנו יכולים המון המון לעזור לו. הייתה ילדה אחת, בת 11 וחצי, נכנסה לחנות תכשיטים. היא אומרת לבעל החנות, אתה יכול להביא לי תכשיט? כן, הוא מראה לה תכשיט ועוד תכשיט. 5-6 דקות. הוא לא הבין מה היא עושה, ילדה בת 11 וחצי, רוצה תכשיטים? ילדה, אולי את מחכה לאימא? אולי נכנסה בגלל חם בחוץ, יש פה מזגן? אולי אימא? לא, לא, אימא שלי נפטרה לפני 3 שנים, בתאונת דרכים. והיא מבקשת עוד תכשיט, ועוד תכשיט, ועוד תכשיט. הסתכל, אז הוא אמר, רגע, אולי את מחכה לאבא? היא אמרה לו, לא, אדוני, אני רוצה לקנות תכשיט לאחותי. גם אבא שלי נפטר, יחד עם אמא בתאונת דרכים, לפני 3 שנים. הוא, אני מאוד מצטער. הוא קיבל שוק כזה, ילדה, תומה, בת 11 וחצי. אז מה את עושה פה? אני רוצה לקנות תכשיט לאחותי הגדולה. היא מטפלת בי ובאחיותיי כמו אבא ואמא. היא בת 16 וחצי, אבל היא מטפלת בנו במסירות. אני רוצה לקנות לה משהו מתנה. להעניק לה מתנה. יש לך כסף? כן. היא יוציאה תיק קצת שפכה מטבעות על השולחן. זה לא בדיוק שולחן. מתחתיו יש מלא מלא יהלומים וטבעות, מה לא. שפכה את כל המטבעות, תיק כזה ככה, שמן. רוב המטבעות 10 אגורות, 2, 3, אולי 10 שקל, 5 שקל. בזה את רוצה לקנות? היא אמרה לו, כן, אדוני, אם יש לך, תמכור לי. אם לא, אני אסוף את זה, זה משהו אחר.
הוא היה עמום מהעוצמה של הילדה הזאת. הוא אמר לה, איזה תכשיט את רוצה? היא בחרה. אתם יודעים מה הוא עשה? לקח את התכשיט, שם אותו בקופסה, הטבע בו חותמת, שזה תכשיט אמיתי, ועטף לה את זה בשקית של מתנות, ונתן לה כרטיס ברכה, קחי, תכתבי לאחותך. היא כתבה לה מכתב ברכה, שמה את זה, ואפילו הוא טרח לשים את הסרט הזה ש... יואל, איך זה? הוא התקפל כזה שאנחנו עושים במשלוחי מנות, גם את זה הוא טעג לה ונתן לה את זה, לך יתני את זה לאחותך. היא באה הביתה, שמו ביסלי, כיבוד על השולחן, והיא באה, אחותי, קניתי לך מתנה. טוב, פתחה את המתנה, התרגשה, אבל היא רואה תכשיט אמיתי. מאיפה לקחת את זה? לא, מחר קניתי. מאיפה יש לך כסף? תפסה אותה, לא חיכתה לה בתשובה בכלל. תפסה אותה מידה שבגד, צווארון, בואי איתי לחנות. שמה לו את זה על השולחן, אדוני. לעולם לא נהננו מגזל. קח את זה בחזרה, אנחנו לא רוצים ליהנות מגזל. הוא אמר לה, סליחה, ילדה, אני מכרתי לה את זה. מאיפה יש לה כסף? הכסף שהיא נתנה לי, זה הספיק לי. ההכרת הטוב שהיא עשתה לך, אני יודע מה זה ילדה אוספת שלוש שנים מטבע למטבע בשביל להכיר לך טובה. אז זה שאת מטפלת בה, בה ובאחיותיה. ההכרת הזאת, הטובה הזאת, הייתה שווה לי, כל תכשיט שהיה לי בחנות הייתי מוכן לתת לה. למה? אני עובד פה 20 שנה, חנות, יש לי פה, בן פורת יוסף. זה קונה ב-20,000 שקל, זה קונה ב-2,000 שקל, זה קונה ב-800 שקל, פעם אני מרוויח 2,000 שקל, פעם אני מרוויח 8,000, פעם אני מרוויח 200 שקל. אבל אף אחד לא לימד אותי מה זה הכרת הטוב. אחותך הקטנה לימדה אותי מה זה הכרת הטוב. אני יודע מה זה לאסוף שלוש שנים מטבע למטבע. וכל זה, זה מתנה, לא מתנה גמורה, מכרתי לה מחירה גמורה בשבילך. והיא קיבלה את הדבר הזה. ההכרת הטוב שאבא ואימא דואגים לנו, כמה קופת חולים, כמה טיפת חלב, כמה פעמים, אין סוף, אין סוף של דברים ההורים מעניקים לילדים. גם גוי מחויב מצד הכרת הטוב לכבד את ההורים שלו. למה? כי הם תרחו בך. הוא מצווה רק על שבע מצוות בנוח. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל, דינים, ברכת השם, אבל הכרת הטוב מצד, הכרת הטוב יש לו מצווה לכבד את ההורים שלו. כולם חייבים, איך מכבדים אותם במותם שאומרים דרך תורה ומצוות. הקדיש שאנחנו אומרים, התגדל והתקדש, מה אנחנו אומרים? שמו של מלך מלכי המלכים, אין שום זכר למנוח, אבל אנחנו מצדיקים עלינו את הדין, על מה? שבורא עולם לקח את נשמתו. וזה לא מספיק. תראו, הגמרא אומרת, שאלה מטרונית אחת את רבי מאיר בעל הנס. תראו, כמעט ואף אחד לא זכה שכל כך הרבה באים לקבר שלו. רבי שמעון, רבי מאיר בעל הנס, הבבא סאלי. שאלה את רבי מאיר בעל הנס, אני יודעת שהמתים יקומו לתחייה, אבל אני לא יודעת אם הם יקום עם המלבושים שלהם או בלי המלבושים שלהם. מה קוברים את הנפטר? תכריכים. הם יקום עם בגדים או בלי בגדים? אמר להם, שולח משל, מה חיטה זורעים אותה? ארומה את הזרע. ואיך היא יוצאת? נובטת עם כיסויים, עם קש מסביב. כמה שיבולים ושיבולים ושיבולים. על אחת כמה וכמה צדיקים לעתיד לבוא. אתה זורע זרע, הוא נובט, הוא בתוך האדמה מתאפש, הוא מסריח לגמרי, אבל אחרי זה פתאום אתה רואה גודל. איך זה? גם ככה עתידים לחיות כל הצדיקים. אדם ששמר תורה מצוות יחיו מתיך, נבלתי יקומון. אנחנו אומרים את זה בצדוק הדין, זה פסוק מאיוב.
מה זה יקומון? הם יקומו לתחייה. זה, העולם הזה הוא רק, הוא חולף של 70, 80, 100 שנה, אבל אחר כך יש הישארות הנפש. מה אנחנו אומרים את הקדיש? הקדיש? אז מצדיקים את הדין לברוא עולם. מי שזכה, השאיר תורה בעולם הזה, הוא יקום לתחייה. העולם הזה הוא לא נגמר ככה צ'יק צ'ק. באדם נהיה פרופסור, נהיה דוקטור, נהיה... בשיא שלו בסוף הוא משיב את נשמתו. זה יכול להיות דבר כזה? זה עובדה אנחנו רואים. בשיא של כל מה שהוא מגיע, מגיע בתו בסוף משיב נשמתו. לא, רק מתחיל לחיי הנצח. ובעולם מבטיח לנו שמי שישומר תורה ומצוות, מי שלמד תורה בעולם הזה, השקיע, ולא בזבז זמנו לריק, השקיע הזמנים בתורה, יקום לתחייה. השארת זרע קודש, זאת הבנים, תלמידי חכמים, חתנים. מי שמוכיר רבנן, יהיה לו חתנים, תלמידי חכמים. זה פשוט, פשוט בגמרא. תראו, כל העולם רודף אחרי עם ישראל. מה אנחנו כל הזמן? והיית למשל ולשנינה בין כל העמים. אנחנו אומה כזאת קטנטונת בעולם. בסין יש 1.3 מיליארד או 1.4 מיליארד תושבים. בהודו אותו דבר בערך. למה רק פה, בנקודה הזאת הקטנה, כל הזמן עלינו? זה לא מפליא אותנו? האום כל הזמן מדבר על עם ישראל. אנחנו נקודה, אנחנו פסיק קטן בעל הגלובוס. אפילו לא רואים אותו בתור נקודה. וכולם חושבים על עם ישראל. למה? בדיוק אתמול קראנו. בפסוק, מה קראנו בתורה? אתם קיבלתם את התורה במעמד הר סיני. התורה ניתנה לעם ישראל. הם לא קיבלו את התורה. אנחנו קיבלנו 613 מצוות. כמה הם קיבלו מצוות? 7 במצוות נוח. אומר ספר החינוך, הם לא יקבלו שכר אם הם לא קיבלו לשם השם גם על 7 מצוות האלו. אבל אנחנו קיבלנו 613 מצוות. לכן ירדה שנאה לעולם כי הם מקנים בנו. מה אנחנו עושים? איזה כיבוש בארץ ישראל, כיבוש. תסתכל, תפתח את התנ"ך, דוד המלך היה פה לפני 3,000 שנה. איזה כיבוש. אין להם במה לתלות בכלל. כל האסלאם קם, מתי, לפני כמה זמן קם? זה 630 שנה בערך. מוחמד שהלך לעיר מכה שהאבן שם קדושה להם, בדרך היה אלקוץ, וקראו לזה אלקוץ, והם אומרים, לא, זה אלקוץ, זה המסגד אל-אקצה הזה. בקוראן לא כתוב פעם אחת ירושלים, תבינו, זה הכל שקר, והם יודעים את זה, אבל הם חיים על זה, על הסוף. לנו קיבלנו תורה, תורת נצח, אז אדם שלא קובע איתם לתורה. אוי ואבוי שאחרי הוא מתערר, הוא קם אחרי כל כך הרבה שנים. ואני אספר במעשה אחד. היה יהודי אחד שבגיל 70 התחיל לבוא לבית כנסת. שבוע, שבועיים, הרב הבין, מה פתאום עכשיו? יש בעלי תשובה, אבל לגיל 20, 30, 35, אבל אדם הוא גר בגיל 70. שאל אותו, אולי אתה צריך לעשות הזכרה או משהו שעשו? לא, לא, לא. אז אומר, אני חוזר בתשובה. בגלל 70, עוד לא מאוחר.